טוב לכל הקהל הקדוש תחת גשמי הברכה בעיר הקודש ירושלים. החבדניקים שמחים לקבל את פני כולכם בברכת ברוכים הבאים לטקס והדלקת נר רביעי של חנוכה. איתנו יהיה כאן בעוד מספר דקות האורח הכבוד שיכבד אותנו בהדלקה לפי המסורת, יושב ראש תנועת יחד, סגן ראש הממשלה לשעבר, הרב אלי ישי, שיהיה איתנו להדליק את החנוכיה, ובעוד ובדרך אלינו לבקש מהזמר החסידי, רבי אהרון סיטבון, להשפיע שיר אחד לחג החנוכה. הרב סיטבון, בבקשה. אחד, Yes, man, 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 yes